איך אמר לי איזה בחור? הרב! בן 19. יצאתי, הפסקתי ללכת למועדונים, סגרתי את האינסטגרם, סגרתי את הפייסבוק. איך אני אכיר אישה? ככה אמר לי. חשבתי, הוא בא להגיד לי איזה חיזוק. איך אני אכיר אישה? אמרתי לו, תגיד לי, אני אשאל לך שאלה. איך שרה אמנו הכירה את אברהם אבינו? עם וואטסאפ? איך הכירה אותו? איפה הכירה אותו? אמר לי, אברהם, אבל תשמע, מה שהיה בדור פעם זה לא בדור שלנו. אמרתי לו, אם ככה שמה צריך להביא לך שלום שתי תורות. תור של הדור האחרון, תורה של הדור האחרון ותורה של פעם. 40 יום קודם יצירת הוולד, אין וולד בבטן בכלל. השם אומר בשמיים, בת פלוני לפלוני. חתמו לך. מרים מראש העין תתחתן עם אברהם מראשון לציון. זה נחתם כבר. רק יש כמה דרכים להגיע לזיווג. או, להבדיל חס שלום, דרך מועדון, אלכוהול ונרגילה, לעשות עיגולים. או בדרך ישרה, תורה וקדושה, דרך שיעורי תורה ומצוות. השם ידאג להביא לך את הזיווג עד הידיים. אמרתי לו, אתה תמשיך להתחזק, אתה בן 19, תבנה את עצמך, אל תדאג. חכה, זה היה עכשיו, לפני כמה ימים, חכה. שבוע נראה לי אמור להיות שיעור אצלו, אבל זה שיעור. אחים יקרים, התורה אומרת לך, לך, לך איתי ביד, בווייז, במסלול. תורת השם תלימה משיבת נפש.